י"ד 54. 54. ב-1954? אני חושבת, כן. כי אתה גם הכרת אותה. אני זוכר אותה עוד במורמם. כן. פה, מרים בת יוסף. כן. כי היוסי זה על שם הסבא. בבית הקברות בחדרה תציין. עכשיו אנחנו אני לקחתי יולי 2007. 2007. איפה? יולי 2007, בית הקברות בחדרה. הוותיקים. הוותיקים, כמובן הוותיקים. רק ותיקים. זכרתי שזה היה שרקרוצקי. סבתא, כאן קבורה הסבתא של סבתא פנינה. כן. סבתא מרים שהיא סבתא של פנינה. סבתא פנינה. סבתא מרים אברמוב, שסבתא שמרים פנינה פיין היום. אוי, אתה רוצה לראות את הדברים של סבא וסבתא מצד אבא? כן, כן, כן. מצד אבא הם פה מאוד קרוב. באיזה גיל? בשנת 90. דווקא באו הרבה מבקרים. אני זוכרת טוש שחור עם זה, ואני עברתי על כל האותיות. ואני צריכה עכשיו גם כן לעשות את זה. אלה היו השכנים שרגרובסקי? כן, היו באותה... הם לא רחוקים מאיתנו גרו. טוב, בואו נרגש לסבא צבי וסבתא